בפינה בודקות תקשורת, אנו שמים זרקו על דיווחי התקשורת מנקודת מבט פמיניסטית. הפעם נוגה כהן, על דף הפייסבוק של וואלה חדשות. וואלה חדשות העלו לעמוד הפייסבוק שלהם כתבה שמראה שבהוליווד נשים נדרשו לשחק בסצנות עירום פי 2.5 מגברים. זה יפה שוואלה חושפים את הצופים לביקורת פמיניסטית, אבל מבדיקה של דף הפייסבוק של וואלה חדשות עולה תמונה עגומה הרבה יותר. בשבוע האחרון וואלה העלו כ-200 כתבות לעמוד הפייסבוק שלהם. רק 75 הראו נשים, הרבה פחות מהייצוג שלנו בחברה. 16 הציגו נשים בהקשרים של סקס, פידות או השתמשו באילוסטרציות מיניות, 3 עסקו בלבוש דיאטה ובישול, ו-8 הציגו נשים בתפקיד של אמא של או אישה של. כלומר, יותר משליש מהייצוג הנשי היה סטריאוטיפי. הלאה. 11 ידיעות הציגו פגיעה בגוף הנשי, באלימות או במוות, שזה פשוט סוג אחר של פורנוגרפיה. 7 הציגו נשים כפושעות, שזה בהחלט משהו שצריך לדווח עליו, אבל נראה שחלק מהכתבות שיחקו על הדימוי המיזוגני של האישה העבריינית. 9 הציגו נשים כמגישות או כסלבס, בתוכן שנחשב צהוב. למעשה, מתוך 75 ידיעות, רק קצת יותר מרבע הציגו נשים מחוץ לתפקיד מגדרי. 12 כתבות על מקרי אונס ותקיפה מינית, 3 תמונות אילוסטרציה לא סטריאוטיפיות, ורק 6 כתבות על דברים שנשים עשו או על נשים בחירות. כן, רק 10% מהכתבות עסקו בנשים בצורה פמיניסטית, ורק 3% עסקו בנשים בחירות, או כאלה שפעלו באופן אקטיבי שלא בהקשר המאבק בתקיפות מיניות. אולי כדאי שוואלה, במקום להראות דוגמניות שנאבקות אחת בשנייה או חזאית שחשפה את הפטמה שלה, ישקיעו בהפקת כתבות שמציגות נשים שעוסקות באקטואליה, חברה וביטחון. כלומר, שפשוט יציגו את המציאות. ובמילים אחרות, אם את אישה, יש סיכוי הרבה יותר גבוה שהבמה יבקש ממך להתפשט. ובוואלה, אם את אישה, יש הרבה יותר סיכויים שיציגו אותך עירומה. וזה היה רק בוואלה חדשות. אתם יכולים לדמיין איך זה בוואלה תרבות ובוואלה סלבס. ממש וואלה פלייבוי.